הטיפול טבעי לבלוטת התריס זה בא בכמה דברים. דבר אחד, רוצים את הטיפול לתריס עצמו הכי מתאים. לפעמים זה ויטמינים עשבים. לפעמים זה ויטמינים עשבים פלוס הורמונים. או הורמונים לבד. אבל מההורמונים יש כמה סוגים. יש T4 סינתטי, יש T3 סינתטי, ויש בה מבעל חיים, שיש כל ההורמונים ביחד. T1, 2, 3, 4 וקלסטונין. אנחנו ביחד מדברים על מה מתאים. הרבה פעמים זה תלוי על הבדיקת דם ואיך אתם מרגישים. אם ה-T4 הופך להיות T3, אם יש צורך לדבר על בריחת סידן, כמה דברים האלה אנחנו לוקחים בחשבון. אבל זה פרט אחד לטיפול בלוטת התריס טבעי. טבעי אומר, בדעתי, שאנחנו יודעים שהתריס עובד ביחד עם הורמונים נשי, גברי, אדרינל, מערכת עיכול ומערכת החיסון. אז אנחנו רוצים כל הדברים האלה להיות באיזון ובצד אופטימלי. בזמן שזה לא, אנחנו עובדים בויטמינים, עשבים, הורמונים ביולוגי, מה שצריך לחזור לאיזון. אז זה מה שאני קורא הטיפול טבעי לבלוטות התריס.